שלי בי וומן בנט והטלוויזיה של הרשת, והפעם אחרי היסטריית 50 גוונים של אפור אנחנו מארחים כאן את האישה והאגדה עידית מלול, שתספר לנו קצת על הממתקים האירוטיים, והיא גם קצת הביאה ממתקים אירוטיים משל עצמה, ונדבר גם עם אשת קריירה שהצליחה כנגד כל הסיכויים. אל תלכו לשום מקום. קודמות דיברנו הרבה על זוגיות, אבל עכשיו אני רוצה להכניס אתכם קצת לפן היותר אינטימי של העניין. תהיה איתנו סטייליסטית הבית שלנו שתספר לנו איך מתלבשים בהיריון, ועוד אשת קריירה שהיא גם אימא ל5 ילדים. אז בואו נתחיל. לכבוד המדינה שגדלה לשוב בעוד שנה, אנחנו בזאפרסט החלטנו לתת לכם זווית קצת אחרת למנגל המסורתי של היום הכי כחול לבן בשנה. ואם אפשר לעשות את זה קצת בניחוח מקסיקני, אז למה לא? שלום לאיתמר דוידוב מטרס פזוס. אתם מביאים את המטבח המקסיקני ישר לישראל. מה זה אומר בעצם? איך יפה לקוקיות? תודה, תודה. חמסה, מאיפה זאתי באה לי גם כן חמסה. מאז שערך לה השיער היא כזאת קורנת? תודה, חמסה. אז אם תמיד רצית להיפטר מהקמת שסבתא העבירה לך בירושה, או סתם לשדרג את המראה, זה הזמן לעשות זאת. נשמע לכם מעניין? צרו קשר עכשיו בטלפון 1-700-720-750 או בטופס צור קשר, ואחד מצוות היועצים והדיאטנים של דיאט פארם ישמחו לעזור. וזכרו, הדרך לחיים בריאים מתחילה בהחלטה נכונה. עכשיו, שאת יודעת מה זה אומר, זה אולי קצת פחות מעניין.